מה קורה אנשים? כאן בטמן. סתם, זה לא בטמן, זה אני. בטובוף. זה אני, דוד. אוקיי, והיום אנחנו הולכים לשחק בתור בטמן. אבל שנייה, לפני שנמשיך, תנו לי לספר לכם על הזדמנות לקבל מחשב גיימינג מטורף במתנה. לנובו ליג'ן עושים פעילות מטורפת לחברי הדיסקורד שלהם. וגם לכם יש הזדמנות לזכות במחשב מטורף של לנובו ליג'ן עם מעבד אינטל קור i7. וואו, איך שאני מקנה, זה יותר טוב במחשב שלי. אז אני הולך ממש זריז להסביר לכם מה אתם צריכים לעשות כדי להשתתף בפעילות הזאת. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לקישור בתור הסרטון כדי להצטרף לדיסקורד של לנובו ליג'ן, בשם אתם תעשו כל מה שאפשר כדי לצבור כמה שיותר נקודות. אתם יכולים להזמין חברים, להשתתף בטריוויה יומית, יש שם כל מיני פעילויות, בוא נראה לכם זריז. אוקיי, אנחנו פה בדיסקורד של לנובו ליג'ן, ובואו נראה איך אני משיג נקודות עכשיו. אז בואו נלחץ על נגיד הזמנות. אוקיי, אני רואה פה כל מי שהזמין אנשים, אז מה שנעשה, נעשה invite people. אוקיי, יש לי פה הרבה אנשים להזמין. בואו פשוט נספים את כולם, בלי שום הסבר, פשוט כנסו קדימה. אוי, זה עבד. מישהו נכנס מהקישור שלי. אוי, עוד מישהו נכנס. אוקיי, יש לנו פה את השאלה היומית. באיזה משחק התמקדה גביע אקדמיית הגיימינג האחרונה של לנובו ליג'ן? בוא נלך על מיינקראפט. לצערנו לא ניחשת את התשובה הנכונה. אני חייב להפסיק עם מיינקראפט. אני עובר לוולורנט. אוקיי, ויש לנו פה עוד כל מיני פעילויות, אבל בוא נראה כמה נקודות הרווחתי בינתיים. / פוינטס. יש לי 80 נקודות. האם אני מוביל? אין לי מושג, אבל אולי נזכה, אולי לא, אולי אתם רוצים להיכנס. יש שם עוד כל מיני פעילויות שאתם יכולים לעשות כדי לזכות בכמה שיותר נקודות, ואולי תזכו במחשב המטורף הזה. אז תתחילו כמה שיותר מהר, תיכנסו כבר עכשיו לקישור בתור הסרטון, ועכשיו כן, בואו נמשיך בפה. בואו נחזיר את הקסדה כדי שלא יזהו אותי, כל ה... לא יודע, זומבים וכאלה. אז יש לנו פה כמה דברים של בטמן, ביניהם... אופנוע של בטמן. אוקיי, אז אנחנו הולכים לראות. קודם כל יש לי את הגרפלינג הוק, שזה די מגניב, אני יכול... איך זה עובד? או, דפק? מה? וואו, וואו! היה! זה קצת שבור. הולי שיט, אוקיי. אני כן בטמן, אני... בטמן עקום אמנם. אוקיי, רגע, בוא נתחיל מזה שאני צריך אוכל בכלא לפני שאני מת. יש לנו פה עוד כל מיני דברים שאנחנו הולכים לבדוק. אל תדאגו, אנחנו נבדוק הכל. אנחנו גם ננקום פה את מות ההורים שלי. גברת טובוף במר... לא יודע. אני צריך סיפור רקע, למה הפכתי להיות בטמן? ראיתי את הלף פעם במערה, הוא עצבן אותי כי לא יכלתי להרוג אותו, ואז מאז אני בטמן. זה הסיפור שלי. אוקיי, יש לי עץ, נכין קרפטינג טייבל, נכין פיקאקס. אוקיי, בזריז, רגע, אני רוצה להשיג סטון. באיזה יופי שיש לי פה מלא סטון כבר מוכנים, מצוין. בוא ננסה להגיע עם, עם הזה, בוא נראה. אני לוחץ פעם אחת, אוקיי, ו... אני מחכה עכשיו. אני מת. הצילו, הגרפלינג הוק מסוכן. לא, לא, לא. זה ממש שבור. למה זה משגר אותי עדיין? שחרר אותי. אוקיי, what the fuck. התפוצץ לי הכל לכל הכיוונים. אוקיי, לא להשתמש בגרפלינג הוק. הוא ממש מסוכן. אני חייב שיהיה עליי פיקקס וכאלה כדי לחצוב את הבלוקים שהוא משגר אותי בתוכם. אוקיי, יש לי את כל הדברים. בוא נחזיר את ה... אוקיי, אני עם ארמור. מה זה, זה לדר? נראה לי זה לדר. אוקיי, זה קו מאוד. אני אשתדל לא להשתמש בגרפלינג הוק. הוא מאוד מסוכן. אל תעשו את זה בבית. אוקיי, אני חוצב לי פה בכיף שלי, אני חושב שדאטאפק הזה קצת עושה לי לאגים. אנחנו הולכים היום לסקר את הדאטאפק הזה של בטמן. אוקיי, בוא נכין לעצמנו תנור. למה הדבר הראשון שהכנתי היה תנור? למה לא הכנתי פיקאקס? אוקיי, יש לי פה עוד קבלסטון, אז בוא נכין פיקאקס, וזהו. חרב. בטמן צריך חרב? הוא בעיקרון לא הורג בגרזן. אוקיי, אוקיי, אני מוכן. אני מוכן לנקום. אוקיי, עכשיו אני צריך למצוא אוכל לפני שאני אמות. בוא נראה אם אני מצליח להרוג איזה חיה עם ה... בטרנג, אוקיי, רגע, אז מה זה? קריאיטיב בטרנג, מה? קריאיטיב? רגע, אוקיי, אני יכול למצוא איזה חיה, למה אין חיות? פרה? משהו? יש פה ויליג', אוקיי, יכול לה... סוסים, אני לא רוצה להרוג סוסים. אני רוצה להרוג כדי לאכול, איפה יש חיות? יש שם איירון גולם, האם בטמן יכול על איירון גולם? אני לא אנסה את זה עכשיו, כבשים, יופי, אוקיי. בוא נראה, אני רוצה לנסות את הקריאיטיב בטרנג. שלום לך כבשה, בוא נראה, מה זה עושה? כאילו, זה קריאיטיב כי זה לא נגמר. בוא נזרוק את זה. זה לא עושה כלום. אוקיי, הנה, זה עובד. זה מוריד הרבה, כאילו? אבל לפעמים זה עובד פעם כן, פעם לא. תפסיקי לזוז. אין, זה לא עובד. וזה, השתמשתי בכולם, אין לי יותר. אוקיי, זה קצת שבור, אני לא אהבתי בכלל. הקריאיטיב עובד יותר טוב, כי הוא לא נגמר לי גם. כמו נהרוג עוד איזה כבשה. וכמה רחוק אפשר? אוקיי, מפה לא. וואו, הנה, מה? למה? לאן זה יורה אותם? מוכן לב... למה זה יורה לשם? אני חייב להיות על הכל... מי הכין את הדאטאפק הזה? זה נורא. למה הוא לא הפך את הביצים לזה או משהו? אני שומע סקלטון. אני חייב להרוג אותו. תפסיק לזוז! אוקיי, הדבר הזה די נורא. הרבה יותר קל פשוט לתקוף אותם עם החרב. אני שומע פה סקלטון איפשהו. אוקיי, עכשיו שהתאכזבנו מהבטרנג,
בוא לבשל לעצמנו קצת אוכל, ואני הולך לנסות את האופנוע של בטמן, בוא נראה מה זה עושה. האם זה יכול לעוף? אני צריך, לקרוא לו משהו, אני מחמם עם זה. טוב, בוא נעשה גודץ. אני חייב לאכול, כי אני בטמן. אוקיי, אני חושב שהוויליג' הזה זה מקום המושלם לבדוק את האופנוע הזה. אוקיי, בת מוטור, קוראים לזה. אני שם את זה פה. אוקיי, זה, כן, זה אופנוע עם גלגלים מרובעות, ואני פשוט יכול לעלות... אוקיי, תאמת, זה די מגניב. הוא נוסע, הוא עושה רע של אופנוע גם. יאה, זה מגניב. כאילו הוא השקיע את כל, הוא השקיע את הכל באופנוע. אוקיי, יופי, אני יכול להיץ איתו? הוא יכול לעלות על קירות? לא, אוקיי, הוא לא, איה, אוקיי, זה אפילו די מסוכן לעלות איתו על קירות. בוא נעשה ככה. אבל הוא כן עולה על בלוקים אחד, אז אני כן יכול לעשות איתו למסעות וכאלה, הוא גם עובר, איי, בגובה אחד. אוקיי, אהבתי, איי, אוקיי, לא להתעקע בדברים. הבנתי, איך אני מחזיר אותו ליד שלי. הוא נתקע פה, הוא נתקע, תחזור אליי. לא, או הנה, מה, איך, הנה פשוט נתקעתי בקיר וזה מה שעצר אותו. רגע, אוקיי, בוא, אני מנסה את זה עוד פעם. אז עד הפרק הזה די שבור, אוקיי? הוא מגניב. אוקיי, כן, אם אני נתקע בקיר ויורד ממנו, זה נשבר. טוב, אז יש לנו את הדבר הזה. אני רוצה שיהיה לילה, אני יכול לראות עם הגרפלינג על איזה מפלצת? בוא נעשה על הגולם. בוא נראה כמה זה יחב לי. לא, זה לא עשה לו כלום. זה, איי, בסדר, איי, זה לא עובד טוב. לא, תפסיק לשים אותי בתוך האדמה. אוקיי, רגע, אם אני לוחץ, אני חייב להבין איך זה עובד. אין מצב שזה פשוט משהו שהורג אותי. אוקיי, הנה. אני יורד את זה, וזה מושך אותי. אוקיי, אם אני לוחץ שיפט, אז אני יכול לרדת מזה. אוקיי. אני חושב שאני מתחיל להבין. אוקיי, אני מוכן להיות בטמן. רגע, אם אני יורה עליו, הוא מתעצבן עליי? אוקיי, הוא מתעצבן עליי. אוקיי. חשבתי הוא יתעלם, כי מי תקף אותי? אם אני מוריד את המסכה, אין לי מושג, מי תקף אותך? אני לא יודע. זה לא אני. למה אתה עצבני? טוב, נו, עלית עליי, זה אני. אני ברוח. שיט. אוקיי, לילה. יש לי, זה דיימונד ארמור, כי יש לי למטה כזה ארמור מלא. אוקיי, אני חושב שאני בטמן די מוצלח אז. אוקיי, אז בוא נמשיך לשרוד בעצם בתור בטמן. אני חושב שיהיה לנו סיכוי יותר טוב מסתם סטיב, אף אחד לא אוהב את סטיב. סטיבן גרפלינגן, שהורג אותו כשהוא משתגר. בוא נעשה, אני יכול לעלות על העץ, כשהוא ייזכר ש... איי, אוקיי, הוא כן עושה לי עדיין דמג'. טוב, בוא נמשיך להשיג דברים. אוקיי, יש לי עוד עץ, יש לי זה. אני רוצה להשיג קצת איירון, בשביל כלים בעיקר, כי ארמור כבר יש לי. בוא נראה, כמה דמג' הוא עושה לי? שלום, יש לי איזה אפקט. אוקיי, לא, זה פשוט... הארמור שלי לא נשבר, שזה מצוין. אבל אני עדיין מקבל דמג', אז צריך להיזהר, כן, יש לי פשוט... זה פשוט דיימונד ארמור, אין לו אפקט או משהו. טוב, איפה אני יכול למצוא? בוא נראה את הסקלטון עם הבטרנג. תמות! הוא נראה עליו מלא. פתאום זה עובד טוב, לא יודע. יש, וואל. קריפר! אני חייב להרוג את... אני חייב להרוג את הקריפר. זה הקול של בטמן. חייב להרוג את הזומבי. וואו, הקריאיטיב בטרנג הרבה יותר טוב מהבטרנגים הרגילים. שלום. זה גם עושה יחסית הרבה דמג'? כאילו לא צריך לראות 8,000 כדי להרוג אותם? אוקיי, איפה אני משיג איירון? מישהו מוכן לגלות לי? איפה יש פה איזה מערה? אני כבר שם מחפש. אוקיי, יש לנו פה... ירידה, אוקיי, מצוין. אני צריך טורצ'ים אבל. אין לי טורצ'ים. האם יש פה קול? למה לבטמן הם פנס? למה לי את כל הדברים שיש לבית? אוקיי, זה לא מגיע לשום מקום. אוקיי, מה יש לנו פה? פה עוד מערה? האם יש פה קול? אני שומע את הצרחות בתגובות על זה שלא רואים כלום. קול, אוקיי, מצוין. מה? רגע, אני גיליתי פה משהו. בוא נעשה טורצ'ים קודם כל, כי אני לא רואה כלום. אוקיי, רגע. אני קפצתי ככה, קפצתי מגבוה וזה נראה לי פתח גלימה, ככה? מה? הרגע עשיתי את זה. אגב, יש פה איירון. אולי זה מיותר גבוה? אין לי מושג. טוב, יש רק משהו אחד שאני יכול לעשות כדי לגלות איך זה עובד. אני יוצא החוצה ואני הולך לקפוץ ממש ממש גבוה. זה נראה לי כמו אלייטרה, אני לא יודע. אוקיי, בלוקים יש. עכשיו בוא נקפוץ נגיד מפה. בוא נקפוץ למים, נראה לי זה הכי טוב. אוקיי, אני די גבוה, אני מניח. זה לא עזר. אז איך הפעלתי את זה קודם? אני כמעט בטוח שפתחתי גלימה או משהו כזה. הנה, זומבים מגיעים. שלום. כך בטרנג. תמות. אני המפלצת בלילה הזה. אני בטמן. תמות כבר. אני צריך לזרוק, תמותו. אוקיי, נראה לי שזה פתר את הבעיה. כשלחצתי שיפט, שזה עשה את זה יותר לאט. מה? אני חייב לנסות את זה. אוקיי, אני אעשה ככה. כן, אני נופל לאט. אוקיי, אבל זה לא פותח לי גלימה אשכרה. איזה אכזבה. שאותי תפתח לי איזה גלימה מגניבה כזאת, כמו בטמן. אבל לא, זה יותר מדי לבקש. טוב, איי, עופים אותי. לא, בטרנג, לא חרב. קח בטרנג, תמות. אוקיי, הנה האירון שמצאנו. אוקיי, בוא נמשיך בענייננו. אני עדיין מאוכזב שלא נפתח לי זה גלימה, אבל אני לא מקבל פול דמג' שזה אחלה. וואו, מה קרה פה? טוב, בעיקרון אני צריך את האירון הזה כדי שיהיה לי כלים ואז להשתדרג. אני מניח שבאיזשהו שלב אני ארוג את הדרקון בתור בטמן, אבל אתם יודעים מה? זה מרגיש לי כזה
קצת צ'יט להשיג את כל הדברים האלה. אם אני בטמן אמיתי, אני צריך איירון? אני צריך פיקקס? תראה, בוא נכין רק דברים. אני לא הולך להילחם עם שום דבר שהוא לא של בטמן. נגיד, וואי, תפסיקו. שיגעתם אותי אתם. שיגעתם. תהי, תעזוב אותי. אוקיי, אני חייב להשיג אוכל. אני חוצב את זה, ואני הולך מכאן. אוי, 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 לך, לך, לך. די, חלס, תעצבו אותי. אוקיי, יש לנו איירון. משיג קצת קול, ואני שומע עוד סקלטון, איזה כיף. איך אני אוהב שתוקפים אותי באמצע שאני מנסה להכין דברים. לא היה לי תנור כבר, ישבתי אותו שם. נהיה לי, ישבתי אותו שם עם אוכל? יכול להיות. אני לא הכי מבריק. היי, טוב, נו, בסדר, אני אכן את האיירון. אני רק צריך להכין לעצמי איזה פיקקס שבל וכאלה. אני הולך לתקוף רק עם הבטרנג, אוקיי? אני לא צריך יותר מזה, אני בטמן אמיתי. אני הולך לריב מכות, להרביץ להם היד, ולזרוק עליהם בטרנג. אני שומע פה סקלטון באזור, זה קצת מלחיץ. טוב, יש לנו מספיק לפיקקס. בוא נעיף את הפיקקס טון המכוער הזה, ואני מכין לעצמי שבל וגרזן. אוקיי, חברים, אתם מוכנים לקרב האגדי, בטמן נגד הדרקון? בוא נלך רק למצוא את הפורטל, והנה הסטרונהולד. מצוין, מצאנו אותו. אתם יודעים איך מצאתי אותו כל כך מהר? כי אני בטמן. עכשיו בוא נמצא את הפורטל. ומצאנו את הפורטל, שוב, ממש מהר, כי אני בטמן. עכשיו בואו נפתח אותו. בום, נפתח תוך שנייה, כי אני בטמן. ובואו ניכנס, נהוג את הדרקון הזה. להיות בטמן זה תירוץ להכל, זה מצוין. טוב, איך יוצאים מפה? איפה הדרקון? אני צריך עצים? את הבטרנג האינסופי. מה זה, איפה אני? אני בתוך... למה אני כל כך הרבה קילומטרים מתחת לאדמה? מה קורה פה? או, הנה, אוקיי. דרקון, איפה אתה? בוא נראה, האם אני צריך לפגוע בו בכלל? כי הדבר הזה לא... בעצם אני יכול. קודם כל, אין לי פול דמג' אז אני יכול לעשות... בוא נראה, אם אני לא ימות, אני חושב שאני ימות. נו. אוקיי. אוקיי, לפחות אין לי פול דמג' מצוין. אני לא מצליח לעלות לשם. בוא ננסה לזרוק בטרנגים ככה. או, הצלחתי, פיצצתי אחד. וואו. אני לא מאמין. בוא ננסה לפוצץ עוד אחד. למה זה יורא אותם בדיוק? למה זה כזה למעלה? אוקיי, אני פשוט ירה מלא. או, הנה, אני אעשה גם ככה. הם נופלים? נראה לי הם נופלים. למה אני... איי, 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 לא להרוג. איי, איי. או, זה מצוין לי את האמת. אני יכול... לא, לא, לא. שיט, אוקיי, זה לא... הנפילה האיטית לא עובדת כמו שציפיתי. אני יכול להרוג אותו? פשוט ככה? זה לא מוריד מספיק? אין לי אוכל. עכשיו יש לי אוכל, כי אני בטמן. אוקיי, בוא נפוצץ את אלה שכן אפשר. נגיד, אם אני יורה מלא כאלה, או, הנה, אחד פגע. בוא נפוצץ גם את זה, פוצץ! אני יורה מלא, יורה מלא בטרנגים. או, הנה, אחד פגע. אני יכול להתאפס פה על ה... איי! אוקיי, אוקיי, זה טוב, זה טוב. אם אני אצליח לכוון... לא, אני נופל... אני נופל מהר מדי. אם אני אצליח לעלות פה, זה יהיה מצוין. אוקיי, אני... לא, לא הצלחתי. אוקיי, רגע, אולי יותר למעלה? וואי, יש פה את הקי של הדרקון, אני לא... אוקיי, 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 הצלחתי, אני פה. עכשיו איך אני אפוצץ את זה בלי... בוא נעשה... היי, שיט. לא הצלחתי לפוצץ... רגע, אבל עשיתי חור. אוקיי, רגע, רגע, רגע. תוקפים אותי. מה נשאר לו? הנה, יש שם עוד אחד. אוקיי, אני צריך שהוא ירד ויעיף אותי עוד פעם למעלה. אני יכול ככה? הצלחתי, וואו, אוקיי. אז אולי גם את זה אני אצליח ככה. רגע, יש גם... כמה נשארו לי שתיים? אני לא חושב שאני מגיע לשם. שזה קצת... איי, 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 איי. זה קצת גבוה. אוקיי, בוא ניקח בלוקים בנעלי לשם פשוט. יש לי רעיון, בוא נעשה ככה. לא, זה האופנוע. יש לי את האופנוע, נכון? למה לא השתמשתי בו עד עכשיו? איי, איי, תופים אותי. אוקיי, אני יכול לעשות ככה? אוקיי, אני עולה, אני עולה, אני עולה. איי, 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 איי. בלוק, בלוק. אוקיי, הצלחתי. זה חסך לי מלא בלוקים, מצוין. אין, אני גאון. אוקיי, איי, אוקיי, גם זה בסדר. בוא נעשה ככה. אוקיי, זה עדיין עשה לי את עונה דמג'. אוקיי, נשארו לי שתיים, אני רואה. תיק להעיף אותי. אוקיי, איך אני מגיע לזה? אוקיי, אני צריך עוד בלוקים. די, מה אתה קשור? מה? אני לא יכול לראות עליהם. או, אני יכול להשתמש בחרב. לא, מכות. אני ארביץ לו עם זה. לא, איי, הוא הולך להרוג אותי. אוקיי, אני ארביץ לו עם החרב, נו. בסדר, בסדר, אני ארביץ... איי! אוקיי, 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 אני מצליח, אני מגיע לפה. אני מגיע. לא! אני קרוב, אני קרוב. איי, לא, לא, לא. אוקיי. היית מספיק? יש לי מספיק בלוקים? שיט, אני מספיק. יש לי עוד בלוקים. אוקיי. אל תעיף אותי מפה. בבקשה. נעשה ככה. אוקיי. נשאר לי רק את זה. בוא נראה עליו. אני פוגע, אני פוגע. לא תפגע. הצלחתי! זהו, אין לו יותר. יאללה, דרקון. זה לא נראה לי עושה לו כלום. שהוא במצב הזה. הנה, הנה. שלום. איפה הוא? אל תבוא אליי ככה. אני לא הצלחתי לפגוע בו פעם אחת בינתיים. טוב, חברים, הגיע הזמן להשתמש באופנוע. האם אני מקבל דמג'? לא. אוקיי. אני יכול לראות תוך כדי? אני יכול. תמות, תמות, תמות. לא פוגע בו, אחד אפילו. אפשר לפגוע בו? אין לי חצים. טוב, אין לי כל כך לפגוע בו אם זה לא פוגע בו. אני חושב שהגיע הזמן לנסות. אוקיי, נתקע לי... אוקיי. הגיע הזמן לבדוק אם האופנוע הזה יכול לעוף. בוא ננסה, ו... לא נראה לי שהוא אף. אוקיי, הוא נתקע באוויר. אוקיי, אני מניח שהוא אף. אוקיי, אני תקוע, כן?
אבל טכנית הוא אף. טוב, הגיע הזמן להרוג את הדרקון כמו שרק בטמן יודע איך. סלש קיל, שטרודלי, טייפ, אנדר דרגון. טוב, אז צפיתם, בלתראה בפרק הבא, יאללה ביי.